ערב שבת שלום, פרשת והרא. המכות מתחילות להגיע על המצרים. בפרשייה הזו נקרא על 7 מהמכות. משה רבינו פונה אליו הקדוש ברוך הוא, גש אל פרעה, דבר איתו. אומר משה רבינו, ואני ערל שפתיים. אני לא יכול לבטאות את האותיות ב', ו', מ' ופ', אני ערל שפתיים. גם שבוע שעבר קראנו בפרשת שמות, כבד פה, כבד לשון. משה, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. לא יכול לרפא אותך? לא, אם הוא יכול לעשות כאלה דברים גדולים, מכות, דם, צפרדע, קינים, אז יפתור לך את הבעיה, לא תהיה ערל שפתיים. כותב הרמב"ן, מסר כל כך חד. משה רבנו נשאר ערל שפתיים, כי הוא לא התפלל להשם שירפא אותו. זאת אומרת, אילו משה רבינו היה מתפלל להתרפא מערלות השפתיים, הוא היה מתרפא. אבל למה לא ריפא אותו הקדוש ברוך הוא? כי הוא לא התפלל על כך. זה מזכיר בספר בראשית, פרשת בראשית, מופיע ברש"י, שלא ירד גשם כי עדיין לא התפללו על גשם. הקדוש ברוך הוא רוצה ומחכה לתפילות שלנו. לפעמים הוא רוצה להעניק לנו, אבל הוא מחכה שנבקש. זה כותב לנו הרמב"ן. משה ערל שפתיים, כי הוא לא ביקש על הדבר הזה. מי יודע כמה דברים מחכים לנו באופק שצריכים לקבל, ואנחנו צריכים מה לעשות? דבר קטן, להתפלל, לבקש. בדרשות הר"ן הוא כותב, סיבה אחרת, למה משה רבינו נשאר ערל שפתיים. אילו משה רבינו לא היה ערל שפתיים, היינו יכולים לטעות ולומר, למה עם ישראל נהר אחר משה רבינו המנהיג? למה פרעה שחרר את עם ישראל? כי משה רבינו היה לו רטוריקה, הוא היה נוהם בחסד עליון, וזה השפיע על עם ישראל ופרעה ללכת אחרי המנהיג משה רבינו. אמרת התורה, לא, הוא היה ערל שפתיים. רחוק מנוהם שסוחף אחריו. ולמה הלכו אחריו? כי הקדוש ברוך הוא רצה שילכו אחרי משה רבינו. אבל יש פירוש נוסף, שמעתי אותו בעבר, פירוש כל כך אמיתי וחזק, למה משה ערל שפתיים. למה משה בכלל נהיה ערל שפתיים? הוא נולד כך? ממש לא, נולד בריא. שלם בכל רמ"ח איבריו שעשה גידיו. משה רבינו נלקח על ידי בתיה, בת פרעה, וגדל בבית המלוכה, בארמון המלוכה. פרעה היה כידוע אדם נמוך מאוד, גובה אמה. משה רבינו היה, בכפי בגמרא בברכות, 10 אמות. בחור גבוה, חסון. יום אחד משה רבינו, כשפרעה יושב ועומד, הוא לוקח את הכתר של משה רבינו, של פרעה, מוריד לו את הכתר. היועצים מסביב ראו את המחזה הזה, אמרו פרעה, תקשיב, הבחורצ'יק הזה יהיה לך רע ממנו, תגמור אותו עכשיו שהוא קטן. היה שם אחד השרים, אומר לפרעה, בוא נעשה לו מבחן. אם הוא באמת הוריד את הכתר מחוכמה, או סתם מעשה שובבות של ילד. הניחו 2 קערות. קערה אחת עם גחלים בוערים, קערה שנייה עם מטבעות מזהב. אמרו, נושיט לילד, ונראה מה הוא ייקח. הילד, משה רבינו ילד חכם, רצה להטות את ידו לעבר מטבעות הזהב. הגיע מלאך, הסיט לו את היד, ונגע בגחלים. שרף באצבעות. יצא מזה כאן בשפתיים, ומזה הוא נהיה ערל שפתיים. אמר משה רבינו, אם אני אתרפא מערלות השפתיים שלי, אני בעצם אשכח מהנס הגדול הזה, שהיו הורגים אותי. הרי אם המלאך לא היה מסיט לי את היד מהמטבעות לגחלים, והייתי לוקח מטבעות, היו הורגים אותי. אני כל חיי רוצה לזכור את הנס שעשה איתי הקדוש ברוך הוא, ושלח את המלאך, והסיט לי את היד, ולכן אני ערל שפתיים, כדי שנזכור את הנס הזה, וכל חיי אזכור להודות לבורא עולם, על החסד הגדול שהוא עשה איתי. אנחנו בחיי היום-יום, נעשים איתנו הרבה ניסים ונפלאות, אבל טבע אדם לשכוח. חי ורעי, בואו נזכור ונזכיר לעצמנו, בכל עת, בכל שעה, מודים אנחנו לו, לך, 3 פעמים ביום, תמיד להודות לו על מה שעושה איתנו. גם כשטוב והכל מוצלח והכל הולך תקין, גם אז לזכור להודות לו על חסדיו שעושה איתנו. זה המסר
שנלמד ממשה רבנו. והני ערל שפתיים, כדי לזכור את הנס שבורא עולם עשה איתנו. שבת, שלום ומבורך. אני רגילה שמשתנים, אנחנו שווים.